התשובה היא שאין כזה דבר הערכת כספית כלשהי לחקירה כלשהי. תחשוב על זה שזה לא הגיוני בכלל לחמת בכסף כמה עולה החקירה. לצורך העניין אתה יכול להגיד שכל תקציב המשטרה כולו, כל ה-11.5 מיליארד שקלים בערך שהם תקציב המשטרה, הם בדיוק בשביל זה, בשביל חקירות, במערכת אכיפת החוק. זה הבא. לא צריכים לתת מספרים כדי להזים כל דיסאינפורמציה. דוברת המשטרה, מרב לפידות, הגיבה לטענה שהושמעה במהדורה הזו לגבי עלות חקירות ראש הממשלה. אני לא אכנס לסכום, כי אני לא מכיר את הסכום הזה. אני דבר אחד יודע, אני ביקשתי טופס חופש המידע בנובמבר 2017. כעבור חודש הודיעו לי שהם מבקשים הערכה של עוד 30 יום, כמובן שזה על פי חוק חופש המידע מותר להם. ובסופו של דבר, לאחר 60 יום קיבלתי את התשובה, שקצת מוזרה, שאמרו לי שבכלל חוק חופש המידע לא חל על אגף חקירות ומודיעין, שהיו יכולים לתת לי את התשובה הזאת מלכתחילה, ושאז אני אלך לבגץ או לעתור למחוזי. אבל יש פה שאלה, אני בכלל לא רוצה להיכנס על הסכומים, כי אני לא יודע את הסכומים ולא מכיר את הסכומים. אלא השאלה האם יש בזה עניין לציבור. האם יש עניין לציבור בעלות חקירות ראש הממשלה, או בעלימה בין החשדות לבין הסכומים. כן, הבנתי שאתה רוצה לדבר, אבל אני הבנתי. אבל הציבור לא הבין את זה. תשמע, הראל, במקום שבו מדברים על עלות של גלידת פיסטוק, עד כמה זה דרמטי בעלות שלה למדינת ישראל, אני חושב שזה דבר בסיסי לדעת כמה החקירות על פני השנים ועל פני מאות החוקרים עולות. עכשיו, נזרקו מספרים גם פה, גם על ידי, גם על ידי כתב אחר, כי קיבלנו כל מיני שמועות וכל מיני סיפורים מאחר מאנשים. ואז ראיתי תגובות ברשתות ומעיתונאים אחרים, אני רואה את החיוך של היריב, שיורדים עלינו, במקום לומר למשטרת ישראל, משטרת ישראל יקרה, אולי תספרו לנו את הסיפור, וזה הבלבול של התקשורת הישראלית, במקום לשאול ולעזור, אני חוון, שמעון, אני חוון אותך יותר מזה. מכיוון שמשטרת ישראל קובעת שידיעה עיתונאית חיובית היא שוות כסף והיא שיחוד, כלומר היא נותנת, היא אומרת אני יכולה לקמת כשוחד ידיעה עיתונאית, אני חושב, לא עובדות העבר שקומטו בבחינה כלכלית עלות של חקירות, אין שום סיבה שלא נשמע את זה מהמשטרה. ריקלין הוא אמן, באמת, ולהשוות את הגלידת פיסטוק לעלות השוטרים. אם השוטר בכרטיס אשראי של המשטרה קנה לעצמו גלידה פיסטוק, אז צריך להעמיד אותו לדין. השאלה פה לא מספרים, השאלה פה האם נעשה מעשה שהוא מעשה שחיתות, ואני חושב שכולנו, כל השולחן הזה, צריך להבין שמלחמה בשחיתות ומלחמה בפשע זה אינטרס ביטחוני של מדינת ישראל. שנייה, לא, אני רוצה לדעת שלא מעניין אותי כמה זה עולה, ובלבד שהשימוש בכסף שנעשה ונעשה בצורה יעילה וראויה. לא, אני בוודאי שלא. אתה יודע מה? גם פחות מעניין אותי לדעת, למשל, כמה עולה לשים אסיר בכלא. גם זה עלות. אז אולי לא נשים אסיר בכלא, כי גם זה עולה כסף. אבל אתה יודע כמה עולה אסיר בכלא. אבל אתה מכניס את השאלה כמה עולה אסיר בכלא, ועדיין אתה מכניס את בכלא. ואתה יודע כמה עולה לך מהנדס בחברת הייטק על חברה. תראה, לבוא ולטעון שאי אפשר, אי אפשר לקמת חקירה מבחינה כלכלית, זה אבל ורות רוח. מפרסמים פה מזכורות של כל בן אדם וכל אחר. יריב, אני יכולה לטעון לקראתך. נגיד, אם אנחנו יודעים שתיק רצח בבר נוער עלה 20 מיליון שקלים, או חקירת שקד שלח או 10 מיליון שקלים, אני אומרת, באמת בשביל לתפוס רוצח, אני לא אכפת לי, גם אם אגב זה יהיה 50 מיליון שקלים או 100 מיליון שקלים לחקירה, זה בפירוש דבר שלא רלוונטי המחיר של החקירה והטכנולוגיות ומספר החוקרים שמשתתפים בזה. אבל אם אנחנו מוצאים סכומים גדולים, בעיקר בתקציב ציבורי, בשביל לבדוק עבירות שהן קטנות בסופו של דבר, אז כאן כן יש פה עניין הציבור. אז מותר לגנוב בקטן מותר? לא, אסור לגנוב בקטן, אבל אני שאלה. גם בן אדם שגנב מהשקל מקופה. אבל אני לא, תקשיב, יש זליגר ואז אתה תגיד מקופה. כן, יש פה קשן מעבר לכל הדברים האחרים, צריך לבדוק דבר אחד. דוברת המשטרה מקבלת המון המון כסף ולא עושה את עבודתה. במקום להרוג את הסיפור באותו ערב ולתת את הסכום, היא כבר יומיים מושכת אותו ברשתות החברתיות. לא, בסדר, אבל מאז שזה יצא בערוץ 20, יומיים מושכת אותו ברשתות החברתיות. כל התקשורת מתעסקת, והיא במקום להרוג את הסיפור ומקבלת הרבה מאוד כסף מאיתנו, לא מצליחה להרוג את הסיפור. זה כל חשוד עכשיו צריך לדרוש כאן הכסף. לא, שמעתי לך, זה כל חשוד. יש פה מחנה מאוד גדול שחושב שמה שעושים לראש הממשלה בשנים האחרונות זה רדיפה. אני ביניהם. שנייה. אם נדע שפתאום עולה לחקור סיגרים, או כל הקשקושים האחרים, שבינתיים אין כלום, מאות מיליונים,
לך יריב אופנהיימר מהשמאל, זה ידליק לנו אדומה? לא, זה לא ידליק. אתה תגיד, קורה פה משהו? לא, זה לא ידליק לי, ואני חושב שהמקום שאתה הולך עליו הוא מקום חמור ביותר. אז בוא נדליק לך. אם יש חשד, ואם יש ראיות, מה אתה רוצה שיגידו לחוקרים? זהו, תסגרו את התיק, אין יותר כסף? לא, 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 אני אתן לי לדעת בדיוק כמה כל שאתה רוצה כרגע לכל תיק, בסדר? אני אגיד לך, כי אם יש עלות לדבר כזה, נגיד לסיגרים של ראש ממשלה, שנגיד אפשר לחקור, סתם אני זורק, עם חיקורי דין והכל 20 מיליון שקלים, אני שגונבים לי את האוטו, אני רוצה שגם ישקיעו. זה גם חשוב לי, זה גם עבירה. או שנותנים לי סתם, מישהו מכה אותי וכו'. בסוף יש צריכה להיות אלימה בין חומרת העבירה לבין הקצר. אבל לא, אבל אז אתה אומר שעבירות... לא, צריכה להיות. אני אסביר לך למה זה כן, כי אני יכול לבוא להגיד לך כל אווירה מעניינת, הרי משטרת ישראל לא מציבה צוותי מזפ על כל רכב שנגנב. אני יכול שנייה להתערב עם נתונים, נתניהו נחשד בקבלה על פי המשטרה במיליון שקל ובהטבות לאלוביץ' במיליארד. אגב, אני רוצה לומר לך, וזה בדיוק, ותאריך לי את זה, וזה בדיוק פה המניפולציה לא הוגנת, כי הרי מיליארד שקל זה לא לבזק, זה לא לאלוביץ', אלוביץ', הוא לא קיבל מיליארד שקל ושום הטבה, ומדובר בחברה ציבורית, אז הנה, אז הם כן יודעים לקמת את זה. למה אתם לא יודעים לקמת את החקירות של עצמכם? את החשד, כי החקירות הם... אבל יריב, אם יש לך חשד, אם יש לך חשד במשהו, בעבירה שיכולה להיות חמורה יותר או חמורה פחות, אני לא מדבר על רצח, גם החשדות האלה, ובטח פרשת תיק 2000, כמה מותר לגוף ציבורי להוציא כסף ציבורי על חשד בסדר גודל מסוים? ולמשוך את זה על מתי? לא מוצא ולא מוצא. כל עוד זה ענייני. יריב שלחו שני חוקרים בשביל לחקור את מילצ'ן בלונדון. אגב, באוסטרליה הסתפקו. על מה זה רלוונטי? לא, לא הבנתי. אז לא מוציא פה ולא מוציא שם. זה לא משנה כמה כסף. אם זה לא ענייני, זה גם לא משנה כמה. אבל אם חשד לא מתבסס כמה, אתה יכול לרדוף אחרי חשד שאתה לא מוצא. זה נכון, אבל זה לא קשור לעלות של זה. יש הבדל בין לחפש אחר האמת, לבין לצייר מטרה. אבל מה הקשר לעלות? מה הקשר לעלות?